שלום, אני פרופסור אהרון מאיר, ברוכים הבאים למעבדה שלי, זו המעבדה של חפירות תל צפית. אני מלמד באוניברסיטת בר אילן, במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה, ובמחלקה הזאת אנחנו עוסקים בארץ ישראל מהתקופות הקדומות עד ימינו, כלומר אנחנו אומרים מהתנך ועד הפלמ"ח. הכלי הזה, שנמצא באותה שכבת חורבן בעיר התחתית של חזאל מלך ארם, הוא סוג של כלי שאנחנו מכירים בתרבות הפלישתית, שזה איזשהו פח שבמקור היה צוואר, אבל שימו לב, יש לו זרבובית עם מסננת. והכלי הזה נקרא במשך הרבה שנים פח בירה, כי חשבנו שהוא קשור לבירה. הצלחנו לשחזר את הבירה של אנשי גת פלישתים מלפני 3,000 שנה. ואני מוכרח לגלות לכם סוד שהטעם היה לא רע.